שלום, הגעתם מאוד מאוד שמחים שאתם מתחילים את שנת הלימודים ב-HIT, מכון טכנולוגי חולון. המכון מכשיר מהנדסים מוצלחים, מדענים מוצלחים, מומחים במדעי המחשב, מתמטיקה, הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, טכנולוגיית למידה, טכנולוגיית לרופאה דיגיטלית, וגם עיצוב, עיצוב תעשייתי, עיצוב פנים, עיצוב תקשורת חזותית. אנחנו פה בשבילכם. ההצלחה שלכם היא ההצלחה שלנו. אנחנו משקיעים בכם ורוצים לראות את כל אחד ואחת מכם בטקס הבוגרים עם דיפלומות של הצטיינות. אנחנו ממש פותחים לא רק את שערי המכון בשבילכם, אלא כל אחד מאיתנו פותח את הלב. אנחנו ממש מעוניינים שאתם תצליחו בקבלת ידע, תצליחו ברכישת ארגז כלים אישי, ועוד הרבה הרבה דברים. הסגל כולו הוא בשבילכם. כולנו רוצים אתכם, ונקווה שאנחנו נצליח יחד. אני במכון 28 שנה, ויש לי שלושה מקומות מאוד מאוד יפים בקמפוס הירוק שלנו. קודם כל זה הרחבה ליד בניין 5. פה, בעוד 3 שנים, אתם תהיו סטודנטים שתוכלו באמת למצוא מקומות עבודה שלכם, מקומות עתידיים בעירית התעסוקה. עוד מקום מאוד מאוד מיוחד, זה מקום שאנחנו מקיימים טקסים להענקת תארים, הרחבה בין בניין 6 לבין בניין 5. ואיך אפשר בלי קפיטריה? כל יום תשמחו לבקר בקפיטריות וליהנות. אנחנו פה בשבילכם. תבואו, תהנו יחד איתנו ותצליחו. תודה.